וכשאת באמת לא רוצה להיות קיימת, אז את לא קיימת. אם כל כך, כי זה שיא השנאה. כשאת, מה שאני בא להגיד, לא משנה כמה רע יהיה לך, אם את תגיעי לקצה האחרון שלו, את כל כך לא תסבלי אותו, שאת כבר לא, לא תהיה מסוגלת לחשוב עליו, אז הוא כבר לא יהיה קיים בכל מקרה. אם את מסוגלת לחשוב על משהו, זה אומר שאת מוצאת בו משהו טוב. זה אני לא מבין. מה? זה אני לא מבין. למה אם משהו, אם יש משהו שאני עדיין לא יכולה לסבול, אני אפסיק לחשוב עליו. למה את לא מבינה? מה את לא מבינה בזה? מי אמר שאני מחליטה על מה חושבים ומה לא, מה אני חווה? אני אסביר לך, אני אסביר לך. את לא מחליטה. יש כאב שחווים אותו ונעלמים, נכון? שיש איזה כאב שאתה חווה אותו, וזה עד הסוף ונעלם. עד הסוף. אני זוכרת. את אומרת כן, אבל מה, אני בוחרת מה לחשוב? ואם אני פתאום סובלת, מה, אני רוצה את זה? אני אסביר לך. המערכת שלך זה משהו שאת לא מכירה על עצמך. למה אני יודע את זה עליך ואת לא? כי אני... בזיכרון הקיים שלי היא זוכרת את זה. את בזיכרון הקיים שלך לא זוכרת את זה, כי לא היית שם. אבל היית שם פעם, זה נמצא בתת מודע שלך, כי המידע האינפורמטיבי הזה קיים. אבל אני מביא לך את המידע הזה מניסיון שלי. מתי הייתי שם? לפני 3,000 שנה, אני יודע מתי. מתי היא זוכרת את זה? אני? לפני 3,000. כן, את זוכרת מה לפני 80 שנה איתך? את לא זוכרת, את זוכרת, נגיד שלא היית קיים. לא הייתי. אז אני מסביר לך משהו בתוך, חווית הכל כבר בחיים? עוד לא. אז אני מסביר לך אחת מהחוויות שבמנגנון שלך, אני מסביר לך את המנגנון שלך, השם בן אדם, תדעי לך שהמנגנון שלך בנוי בצורה כזאת, שאם ב-100% לא תרצי משהו, זה יביא אותך לשיא השנאה כלפיו וזה ינטרל אותו. אני מגלה לך את זה. אז אני אאמין? אה? אז להאמין? לא. עכשיו תקשיב, עכשיו אם תאמיני לי, תפחדי פחות. אבל זה רק אם תצליחי להאמין. אבל מי הפריע לך? לצאת את הטוב יותר מדי ולא לצאת את הרע, ואז הרע נעלם. כי אתה מאוד רוצה את הטוב ב-100%. אם אתה רוצה משהו אחד ב-100%, השני נעלם. וגם השני שנעלם. אני מסביר לך עוד פעם. אני, תקשיבי, מה את מפחדת בסופו של דבר? אז תסבירי כמה שנים ייפסק. זה מלחיץ אותך? רק שייפסק. לא. אם היית בטוחה שזה ייפסק אחרי כמה שנים, היית מוכנה? גם לא. כמה שנים? נו, מה הלחץ? לא רוצה. 3 דקות. אם אני יכולה לא לרצות. 3 דקות, מקובל. 3 דקות. 3.5. אה? אחורה. 37 טריליון שעה ו3 שניות. זה לא משנה. את אומרת, תקשיב, כל הזמן שזה נגמר, בסדר, כי אני אחשוב מראש על זה שזה נגמר. אבל לנצח, לא יכולה לשאת את המחשבה הזאת. יפה, אם את לא יכולה לעשות את המחשבה הזאת, מה הפירוש לא יכולה לעשות? אני מגלה לך משהו במנגנון שלך, עכשיו תראי, את יכולה רק להאמין לי, או לבדוק את זה. איך לבדוק את זה? אין לך אפשרות. בתכלס יש לך אפשרות. אם את תלכי משהו אחד עד הסוף, בסוף הכל יראה לך לא מושלם, ואז תרגיש הכי רע, ואז תשתחררי מהכל. מי שרוצה להרגיש הכי רע, מה שהוא צריך לעשות, זה להתחיל בכל דבר לחפש את הטוב. אם בכל דבר תחפשי את הטוב, לא תמצאי, תרגישי הכי רע. זה לא משנה, סתם, את רוצה תחפשי את הרע. העיקר שתחפשי משהו עד הסוף, ואף פעם לא תמצאי. לא תמצאי שום דבר עד הסוף, ולכן תמיד ילך. מה שאני רוצה להסביר לך, תראי, כרגע זה ברמה של אמונה. עכשיו, כי אם, כרגע זה ברמה של אמונה, אבל אני רוצה לפחות להסביר לך את כמה חשיבה. כמה חשיבה אומרת כזה דבר? את מפחדת מסבל נצחי. אבל אין כזה סבל נצחי. אין, במציאות הזאת יש בג. אין פה סבל נצחי. עכשיו, אז היא שואלת את עצמה, בתת מודע שלה, עכשיו תרכז טוב טוב, בתת מודע שלה שואלת את עצמה, אם אין דבר כזה סבל נצחי, למה אני חושבת שאולי יש דבר כזה? נכון? שואלת, אם משהו אומר זה נכון, אז מאיפה מעניין המחשבה שיש? אז אני אסביר לך למה את חושבת שיש סבל נצחי. אני יודע, זה קורה ככה. תבינו, זה בסוף בכל הצדדים זה נסגר. הרמטי. אה? וזה אף פעם לא הרמטי. אני אסביר את זה עוד פעם, תסתכלו. אם בתת מודע של עצמה, אם בתת מודע של עצמה אומרת, אני מסביר לך, שהיא כאילו, מה ההתנגדות שלה לקבל את מה שאני אומר? היא אומרת, רגע, אבל מה עם האופציה שיהיה סבל נצחי? נכון, מצד האמת, יש גם סבל נצחי. אבל הסבל הנצחי קיים, כאשר במקביל אליו קיימת גם הנאה נצחית. אז הם מזנים אחד את השני. אני לא אומר לך תתכחשי לזה שקיימת אפשרות של סבל נצחי, אני אומר לך שתביני שגם קיים במקביל אליו הנאה נצחית. או שלא קיים סבל נצחי בכלל,
אז לא צריך לפחד ממנו, או שאם כאן סבל נצחי, אז גם כאן במקביל זה הבנה הנצחית. הבנת? ולמה גם את זה קשה לך להבין? כי את אומרת, לא, ואולי קיים רק סבל נצחי בלי הנאה נצחית? אז אני אומר לך, נכון, אבל אם תנסי להבין את עצמך, אז את תביני שרק סבל נצחי זה כבר לא סבל. כי אם יש לך 100% סבל, אז את לא יודעת מה זה טוב. אז היא אומרת לעצמה, אז היא אומרת לעצמה, רגע, ואולי יש דבר כאן איזה נראה קרה בזה. אז בסופו של דבר, אני אומר לך, תקשיב, את צריכה לבדוק את זה לבד. אני נתתי לך את הכיוון, כי כל מה שלא נעשה, בסוף, ככל שתתבונני בזה יותר, תפחדי מזה פחות. זה הסיפור, זה הרעיון. אם לא תבדקי את הדברים, תמיד יהיה לך, אולי קרה, אולי לא, לא, לא. אני אומר לך, תבדקי, ופעם אחת ולתמיד תגיעי להבנה. שאם אני לא הייתי יכולה להבין מה זה טוב, לא הייתי... אבל תמיד, ואיך אני אגיע להבנה? ואולי בדיוק שיגמר לי הטוב, בדיוק אז המנגנון שלי יעבור לאופציה שיש לי רע בלי טוב, או טוב בלי רע. אולי בדיוק המנגנון יתחלף, אתה מבין? אתה נגיד אומר, אין טוב בלי רע. אולי אם אני אגיע לקצה של הרע, או לקצה של הטוב, אז יחליפו לי את המנגנון שיהיה לי טוב בלי רע, או רע בלי טוב, אולי. תשובה, נכון, יש כזה. כן, אבל גם יש... אני אסביר לך. אני לדוגמה, בוא נגיד אני מול עצמי. זה עוד יותר פשוט מה שזה נתמה. ברציונל אין לי מה לפחד. קשר תמיד תהיפוך. זה, תראי, אם אני, תראי, בהיגיון, אם אני מפחד למות מצד השכל, זה אומר שאני גם רוצה למות מצד השכל. כאילו, אם אני, אם אני מתבונן רגע, ואולי ככה, ואולי ככה, ואולי ככה, על כל אולי רע, אני אביא לך אולי טוב. על כל רגע, ואולי בסוף יהיה לי רק סבל נצחי. אוקיי, אולי גם יהיה זה, זה, אולי אני צריך לרצות את זה בכלל. אולי אחרי המוות יש שנה נצחית, אולי לרצות. לאיפה זה מוביל אותנו? למקום של לא יודע. ואתה לא יודע, אתה לא יודע. אז אתה לא יכול לפחד יותר, כי אתה גם בניטרלי. אתה לא יודע, זה לא ניטרלי. לא יודע, זה ניטרלי. לא יודע, זה... אם היית מבינה, אם היית מבינה. רגע, רגע. זה לא אני לא יודע. מה שמתכוון זה לא יודע. לא, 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 זה אני לא יודע. אני לא יודע. אני אסביר לך, אני אסביר לך. אם היה לך יותר שכל, הייתי אומר, נכון שיכול להיות שיהיה סבל נצחי, אבל אולי יש הנאה נצחית. למה אני מפחדת למות שמה יהיה סבל נצחי? אולי יהיה הנאה נצחית. על כל דבר תעשיתי אולי פה. מה אני מפחדת למות? כי אולי לא לחשוב זה רע, אולי לא לחשוב זה טוב. תמיד, אולי הפוך, אולי הפוך, אולי הפוך. הקיום שלך לא בוא נראה להפסיק לפחד מה? הקיום שלך לא בוא נראה להפסיק לפחד מה שבות הרע. כי את חושבת... נכון, נכון, אבל את עדיין חושבת יותר שיש אפשרות לסבל מאשר להנאה. לא, גם זה 50-50. אם זה 50-50, את לא יכולה לפחד ממשהו אם זה 50-50. אבל זה או-או. אי אפשר, אני אסביר לך. אני אסביר לך. את אומרת, אני מפחדת כי אולי יהיה רע, נכון? זה אומר שאת לא הבנת מה שאמרתי קודם. תקשיבי טוב. זה או 50% שכדאי לך למות, או 50% שלא כדאי לך למות. מהצד שזה הנאה נצחית, את אמורה לשמוח למות, לרצות למות. מהצד שזה סבל נצחי, את אמורה להתנגד למות. זה מתקזז? אז זה מתקזז. זה לא מתקזז. זה תמיד, אני אסביר לך את זה. כי את אומרת, אם זה סבל, אם זה הנאה נצחית, אז זה לא משנה לי. אבל אם סבל נצחי זה רע לי, אז ברור שאני אפחד, כי אולי זה רע. לא, אבל תביני גם את ההיפוך, מהצד שאולי זה טוב, אתה אמורה להיות עכשיו בשיא השמחה, איזה כיף, בסוף מתים בשנה הנצחית. רגע, מה את שמחה כל כך למות? אולי זה סבל נצחי? לא, אבל אני שמח, כי אולי זה ענה. רגע, אבל אולי זה סבל. אותו דבר, מבינה? אם באמת היית בראש שלך מצליחה לדמיין את ההיפוך, את הענה הנצחית, אז לא היית מפחדת בכלל, כי אני לא יודעת. אז אני לא מפחדת ולא לא מפחדת. בניטרלי. ואני אגיד יותר מזה, גם אם היית בטוחה שיש סבל נצחי, והיית בטוחה שיש שנה נצחית, כי הרי מאותו סיבה שיש סבל לשנה. אם את הולכים זה עד הסוף, בסוף זה יתקזז לך. בסוף זה ילך בשווה. אבל למה את בכל זאת מפחדת? כי את לא הולכת עד הסוף. כי את מצליחה לדמיין את הסבל ולא מצליחה לדמיין את ההנאה. אז את אומרת, לא, אבל אולי יהיה לי סבל. נכון, אבל אולי יהיה לך הנאה. אז, אז החלק שלה אמור לשמח אותך, מקזז את החלק שלה אמור לדכא אותך. בסוף את אמורה להיות על השווה, אני לא אומר לך תשמחי. אני אומר לך, תחשבי על ההיפוך. אני לא מכירה רגשות מתקזזים, כאילו, אני לא מכירה. את מכירה. את מכירה. אם לוקחים לך 100 שקל, ונותנים לך 100 שקל בעל השנייה, זה מתקזז. אז הנה, זה מתקזז. לא, זה מפסיק, כי כבר לא לוקחים לי. זאת אותו דבר, את לא מבינה את זה אותו דבר.
ברגע נתון אני מדמיין את מציאות רע ומדמיין את מציאות טובה. מתקזז. ברגע נתון אני מפחדת שאולי יהיה רע, נגיד עכשיו הוא רוצה להכיר בחורה. אוקיי? והוא חושב שהיא תקלל אותו, הוא מפחד. אבל אז למה הוא ניגש אליה? הוא אומר, לא, אבל אולי תברך אותי. נכון? נכון. עכשיו, אם הוא היה בטוח, עכשיו, אם הוא היה בטוח שהיא תקלל אותו, על ממש שם. אם הוא בטוח שהיא תברך אותו, על ממש טוב. ואם הוא לא יודע, אז הוא בנטרלי, לא יודע. או, יכול להיות, נכון, נכון שיכול להיות שהיא תקלל אותי, וגם יכול להיות שהיא לא תקלל אותי. אז למה אתה ניגש? זה שני הצדדים. אני צריך להיות בטוח ב-100% שהיא תברך אותי. לא, אתה צריך שיהיה לך את שני הצדדים, תשאר על האמת. אני לא יודע אם היא תקלל אותי. גם לדעת לקבל את זה שהיא תקלל אותי. זאת אומרת, גם לדעת לקבל את ה... אבל אתה תדע, כשאתה צריך להיות את שני הצדדים. שני הצדדים, מה האמת? אמת, יכול להיות שאני עד סוף חיי אשאר לבד, ואמת, יכול להיות שכל יום אני אקריא מישהי חדשה. מה האמת? כנראה שאיפשהו זה באמצע. אני אומר, זה יותר טוב, פחות טוב? יש צדדים לפה, צדדים לשם, ותמיד איפשהו באמצע. יש לי שאלה, יש איזה משהו שפחד יותר גדול מהמוות? דבר מולי. אתה שואל אותה? כן, האם יש יש. אני איך אם יבוא שוק, זה יותר מפחיד מהמוות? יש, למה? כי יש, מה הוכחה שיש דבר אותה מפחיד מהמוות? שאנשים מתאבדים. הוא כל כך פחד מהשריפה שהוא קפץ מהחלון. בדיוק, זה מה שמעתי לשאול. אני אסביר למה. יש לך הצעה ולא טוב. האם יש לך בתאומים? לא, רגע, למה? למה? כי הפחד מהמוות הוא ביטוי של הפחד לסבול. הוא אומר, תקשיב, המוות אולי נסבול אחר כך. עכשיו אני ואתה יש מתקרבת, הפחד יותר, זה סבל יותר מוחשי. הוא אומר, כדי לא לסבול את זה, אני כבר קופץ. למרות שגם יכול להיות שזה היה חלטה לא רציונלית. אבל גם אם זה לא רציונלי, היה בזה רציונל כלשהו, נכון? כי יש אנשים שהוא מחכים לאש. כי עובדה שלא כולם קפצו. רגע, כי עובדה שלא כולם קפצו. אבל לא כולם רצו. אבל אפשר לדעת זה, בכל אופן, יכול להיות שבלדעת... יכול להיות שבלדעת פשוט... אפילו ביהדות, אפילו ביהדות... לא משנה, שנייה, שנייה. פחד הכי גרוע בעולם. איך אתה יודע שהוא הכי גרוע בעולם? אולי שאתה גרוע. רגע, היית שם? אז הוא לא הכי גרוע. הנה, שרדת אותו. הזכרת לי משהו, אתה... שרדת אותו. מה הפחד? ללכת למקום שלא בטוח ב-100% אתה רוצה להיות במקום הזה. אם אתה נגיד, עושה פעולה שאתה לא... רוצה לעשות אותה ב-100%, זה הפחד הכי גדול. אתה מפחד להגיע למצב שאתה לא רוצה את המציאות, נכון? לקפוץ הזה נתן לי, ולא היו בטוחים שבא להם לקפוץ או בא להם לאש, אז הם עשו את זה בחצי רצון מלא, זה הכי הסיוט הכי גרוע. שאתה לא פה ולא פה. כן, רגע, שנייה. מה זה מוות? מוות זה הגדרה רפואית, בסדר? מוות פירושה שהגוף שלך לא ינוע. למה את מפחדת למות? לא בגלל שהגוף שלך לא ינוע, אלא כי את מפחדת שזה יגרום לך להרגיש רע. זאת אומרת, את לא מפחדת מהמוות, את מפחדת מהרע. זאת אומרת שיש פחד יותר גדול מהמוות, הוא הפחד להרגיש רע. זה הסיפור. כן, מה אתה רוצה להגיד? אני מצד אחד לא מבין מה אני עושה פה. מצד שני... אם אתה לא מבין מה אתה עושה פה, אתה לא אמור לפחד למות. רגע. לא מבין מה אתה עושה פה, אז מה אכפת לך, מה יש לך להפסיד? לא, בסדר. זה כמו בן אדם בא למקום עבודה, אומר, אני לא סבור בכלל שאני עובד פה, אתה רואה שיפטרו אותך?